קודם כל אני רוצה להודות לכל תומכי ישראל ביתנו, אני רוצה להודות לכל אותם מאות אלפים שהצביעו ועשו הכרעה ברורה, הכרעה מאוד לא פשוטה, אבל הכרעה מאוד ברורה, ואני שמח שאנחנו הפכנו למפלגה משמעותית, מפלגה שלישית בגודלה במדינת ישראל. אני רוצה להודות לכל חברי כנסת, כל הרשימה שלנו שעומדת כאן על הבמה, וזאת רשימה הכי טובה, ונוכיח גם בעבודה בכנסת שזאת הרשימה הכי טובה.